בוקר טוב לכולם. היום אנחנו יום שני בשבת קודש כ' סיוון תשפ"ה. בעזרת השם, הנה יום חמישי זה התאריך לסיום מסכת שבועות של אדם שאומרים. אנחנו מקווים שנעשה את זה ביום רביעי בבוקר. למה? כי ביום חמישי זה פטירה של מור אבי, שנה. אז אולי נעשה את זה, נשתדל, נודיע עוד ביום רביעי בבוקר. השם יזכנו לעובדו לראה אותו. והנה אנחנו, איזה דברים נפלאים, כמה התורה מספרת לנו ומדריכה אותנו ומלמדת אותנו. שומר פיו ולשונו, שומר מצרות נפשו. רבותינו אמרו, אל תקרא צרות אלא צרעת נפשו, כי מי שמדבר לשון הרע, הבר מינן, הנשמה שלו נהיית נגועה בצרעת. ראינו מה היה עם דואג האדומי. הלוא כשבא דוד המלך אצל הכהן ואמר לו שהוא אחזו בולמוס, לא מרגיש טוב, חייב לאכול לחם הפנים, שיביאו לו אפילו לחם הפנים. ואז ואמר לו אם יש לו איזה כלי מלחמה, ונתן לו את הכלי של שאול. ואז הוא הלך וסיפר לשון הרע עם שאול על דוד המלך. ומזה יצא, מה יצא מזה? גם שאול הלך וגם הבנים שלו, וגם דואג לא השלים את חייו. בכל הסנהדרין התריעו בו בדואג שדוד המלך צודק. אתה טועה, מה אתה מדבר? ולכן אומר לו, אתם כולכם טועים. אמר רבי יוחנן, מה נהיה לדואג? 3 מלאכי חבלה נזדמנו לו לדואג. אחד השכיח תלמודו, אחד שרף את נשמתו, ואחד פיזר את עפרו בבתי כנסיות. על זה נאמר, אנשי דמים ומרמה לא יחצו ימיהם, השם ירחם עלינו. צריך מאוד כמה לשמור את הפה, צריך ללמוד הלכות לשון הרע. ברוך השם, היום יש לנו את הלכות לשון הרע של החפץ חיים, הכל מסודר כל כך יפה. אבא שלי היה סנדלר, אז הרבה פעמים היה צריך לתפור את הזוגות נעליים, לעשות צוליה. לפעמים היה עושה נעליים חדשות בעיקר, אז צריך לתפור את הנעל, את הסוליה לעור שלמעלה. עכשיו הוא אין לו מכונה כזה, זה מכונה מיוחדת. הולכים לזה, היה טפר קל ברחוב דוד ילין, היה קוראים לו טפר. הוא היה תופר את הנעליים, והוא היה חסיד גור, תלמיד החפץ חיים, תלמידו של החפץ חיים. אבא שלי בכוונה היה שולח אותי אצלו. למה? שם אתה בא, אסור לדבר עם אף אחד. יושבים הרבה קהל, הרבה אנשים שהם עובדים בנעליים. כל אחד יש לו 10 זוגות, 5 זוגות נעל. אוספים, מביאים. והטפר נותן לכל אחד ספר תהילים או איזה ספר ביד, אז מי שמדבר אומר לו, צא החוצה, אל תשב פה. אפילו לא מדבר לשון הרע. אין לדבר עם אף אחד. אתה רוצה פה לתפור נעליים? אסור לדבר. פה לא מדברים. לא משנה מה אתה מדבר, זה לא משנה. אתה רוצה לשבת, חכה בתור, תקרא תהילים. ובכוונה מור אבי היה שולח אותנו אצל הטפר לראות כן, לא, לתפור. למה? שאנחנו, כן, נשמע איך הוא שומר את הפה שלו, לא מדבר. נותן, הסדלר, הייתי ילד, ולימד אותנו שאסור, אחר כך באתי לכנסת של חם בציון, אז חם בציון, אבא שאול, פעם אחת למדנו הלכות לשון הרע וזה, אז הוא אומר לי, אתה מכיר את הטפר מדוד ילין? אמרתי לו, כן.
אומר, אבא שלך שלח אותך אליו לתפור, אומר, גם אני הייתי הולך. גם היה. אז הוא אומר, גם אני הייתי הולך לתפור אצל הטפר נעליים. אחר כך הוא היה זקן, כשאבא שלי היה רואה אותו, אני זוכר, יום אחד בפורים הלכנו לשלוח מנות, רואים את הטפר בדרך, חסיד גור. אבא שלי אומר, תלך שהוא יברך אותך, היה זקן. הוא אומר, שהוא יברך אותך. אף פעם לא מדבר לשון הרע. הפה שלו, הוא אומר, העריך, אבא שלי אומר לי, העריך ימים יותר מגיל 100. למה שותק? לא דיבר. טפר. לא דיבר. מי שמדבר, מוציא אותו החוצה. פלא פלאות. החפץ חיים, כשהיה בגיל 92, היה מראה את השיניים שלו, היה אומר, אני היום בגיל 92, תספרו את השיניים, לא חסר שן אחת. ואף פעם לא הייתי רופא שיניים, לא בטיח. תראה, הכל שלם. למה? לא מדבר לשון הרע. תראה איזה צדיקים היו. זה התלמיד של החפץ חיים. היה אחד מהתלמידים של החפץ חיים, שהוא רצה לעלות לארץ ישראל. רצה לעלות לארץ ישראל. אמר לו החפץ חיים, תדע לך, אתה עולה לארץ ישראל, שם יש ניסיון קשה של לשון הרע. אתה צריך להתמודד. כן, היום בא אליי אחד פה מהמתפללים, אמר לי, אני עזבתי את הרצליה, באתי לפה. בהרצליה הייתי יכול ללמוד, היה לי פרנסה, הכל פה. יש יצר רע בירושלים גדול יותר מהרצליה. ככה זה. אמר לו החפץ חיים, אתה שמה פחות יצר הרע, פה יש ניסיון קשה. כמה מתקום יותר קדוש, יש יותר, בטח. גם אם אדם רואה, אדם מדבר לשון הרע, יגיד לו בנועם שיח, לא יצעק, לא... קח אותו בצד, בכבוד. כאילו, תראה, אתה יודע, אתמול ישבת, לא כדאי, זה... כל מה שאתה עושה זה הכל הולך לאבדון. אל תדבר, למה אתה מדבר? צריך להגיד לו. לדבר יפה, היה מורנו רבי זרעתי, ראש הישיבה, פורת יוסף, היה, לפעמים יושבים, היה מסביבו רבנים גדולים. אם היה רואה שמתחילים לדבר על מישהו, אומר, מחילה, אני מוכרח ללכת, לא מרגיש טוב. לוקח את הרגליים והולך. הולך, יוצא החוצה. ככה היה. אין דבר כזה. פעם אחת עשו לו קפה, ושמו במקום סוכר שמו לו מלח. רבי עזרא לא דיבר, לא עשה פרצוף. שתה. אחר כך התלמידים רצו שיריים, טעמו, ראו, הכל מלח. והרב שתה את זה. שר שלום, הבן שלי, רבי שר שלום, הוא סיפר פה, הוא היה כל שבת לומד עם אבא שלי, בצהריים. כשאבא שלי לא הרגיש טוב, אז הוא היה הולך לבית ללמוד איתו. אז אמא שלי אמרה לו, תעשה לסבא, תעשה לו לשתות. אתה כבר שעתיים לומד איתו, הוא לא שתה. תעשה לשתות. אז הוא באמת עשה לו לשתות. אז אמא שלי אמרה לו, אתה עושה לו, אתה עשה לי גם כן. כמה סוכר את רוצה? אומרת, אני חצי כפית. סבא, תשים לו כפית. טוב. אז הוא אומר לעצמו, אלה, אף פעם לא נהנים, מה זה כפית סוכר? נשים לו יותר. שיהיה לו טעים. ולאמא שלי יותר. טוב. שם לאבא שלי בירך ושותה. ואחר כך היא נותן לאמא שלי, אמא שלי פתאום צועקת, עשה שלום. תוציא את ה... איך היא אומרת לו? לא אומרת לו מה שמת. תיקח מיד את הקפה מסבא. תיקח את זה. ישר הוא לוקח, תואם את זה, שם לו מלח. והוא כבר שתה כמה נגימות טובות. לא דיבר מילה. וגם היא, תראה, גם היא לא אומרת לו, רק תיקח את הקפה מסבא, היא לא אומרת לו, לא אומרת לו מלח, בלח, לא. אמר לה, מחילה, לא ידעתי. כן, כן.
עוד דבר אמר לנו, היה להעמיד עם אבא שלי, זה נכון, הוא שם לב, אבא שלי אף פעם לא אוכל באמצע הלימוד. מביאים עוגה, מביאים תה, הוא לא באמצע הלימוד. לפני שהתחילו ללמוד, הוא אוכל חתיכת עוגה, עם כוס תה, מנקה את עצמו, יושב באימה ויראה ולומד. אחרי שעתיים הוא התעייף, סוגר את הספר, עוד הפעם. רוצים לתת לו, הוא אוכל, סוגר, אחר כך הוא ממשיך. זה אמת מה שהוא אמר. כן. אין להם, אתה מבין כמה... אחד הרבנים הגדולים, פעם, התארח באיזה בית, ונתנו לו חמין לאכול, אבל הוא אכל מוקדם, כי היה צריך ללכת לדרוש. אז הוא אומר לבעלת הבית, החמין מאוד טעים, יש עוד צלחת, עוד צלחת, עוד צלחת, גמר לה את כל החמין. בסוף נשאר קצת בזה, טעמו את זה, הכל נפט. היא טעתה, היא שמה נפט. הוא לא רצה שהיא תיעלב. אתה מבין? הכל... לא הבינו מה קורה לרב, אמרו מה זה, זה בלב שלהם, מה זה בלעה? אבל התביישו ממנו, נתנו לו. הוא אכל את זה בשביל שלא לפגוע בה. תראה. הוא הסביר להם, לתלמידים שלו, שהוא אכל את החמין, הרגיש שיש בזה נפט. אבל האישה, בטעות שמה, אז לכן הוא אכל את הכל. לא כתוב בזוהר, אוי ואבוי מי שמדבר על חברו, כתוב מתגלגל בכלב נובח. ויקרא לה נובח. הנפש שלו נכנסת לתוך כף למדבט הזה, ואז הוא נובח. איזה איסורים יש לו, אוי ואבוי. מאוד צריך להיזהר בזה. עכשיו כולם, יש הרבה נסיעות לפרס, כך אמר לנו שלום, 40 שנה לא נסעו לפרס. עכשיו יש הרבה טיסות לפרס, הרבה טיסות, טוק טוק אחד אחרי השני, ולא סתם גם נותנים מחלקים מתנות. העיקר שאתה יודע פעם, מספרים שמלך פרס לא ירגיש טוב. הרופאים אמרו, הרפואה שלו, הרופאים הפרסים שם, אמרו רפואה שלו צריך לתת לו חלב לביאה. חלב לביאה. בא, חיפשו מי יכול ללכת ללביאה, כמו בניה או בן יהוידע, להביא לחלב. מכאן לשם, סוף דבר, מצאו איזה גיבור אחד, אומר אני יכול, יש לי חוכמה, אני יודע להביא. טוב, לקח איתו כבשים, לקח איתו סדינים לבנים, והלך שם בחרמון, ביער, איפה נמצאים הלביאה. הלך איפה הוא ידע, איפה הוא יושבת והכל, וכל יום תפתח את הדלת, תפתח, שיהיה קצת אוויר. בסדר. אם זה מפריע השמש, אז תראה. מפריע לך? אז תעזור. יופי של אוויר, יופי. העיקר, הלוויה הזו הלך שם, היה איפה הלוויה, כל פעם היה מתחבש, הולך לכבש. מה זה שמחה? כבש, עוד כבש, לאט נהיו חברים. והיה מבשם לה, אחר כך לאט עשה לה גם תבשיל. אתה איזה אוכלת את זה מעדני המזרח, לא סתם. לאט מראה את עצמו, נהיו חברים. עד שלאט היה מחבק אותה, מלטף אותה בסחט חלב. סחט בקבוק, טוב, ואז הוא עשה את המלאכה, חוזר. בחזרה היה עייף, קצת נשכב באיזה מקום רחוק, קצת לישון. הוא חולם, האיברים שלו מתווכחים אחד עם השני. הרגליים אומרים,
העיקר זה אנחנו, אם לא היה רגליים, לא הייתם יכול ללכת להביא חלב. ידינו, אתם? איך סוחט את החלב? מהדדים. והלשון אומרת לכולם, אתם לא ידיים, לא רגליים, שום דבר. לא עיניים, אף אחד לא ידבר. העיקר זה הלשון. מה אתה? אתם לא רוצות? אני אראה לכם. הגיע אותו זמן המלך, שואלים אותו, איזה חלב בביתה? הוא אומר, חלב כלבתה. תראה מה אומרת הלשון? המלך זעם, מה? אני חסר לי חלב כלבתה? סיבה לתלות אותו. בדרך, כל האיברים באו ללשון, דחילק, מה את עושה? עכשיו יתלו, מה שווה? את צודקת, קחי את הכל. הוא אומר, דיר בלקום. מי העיקר? הלשון. טוב. אם ככה, התחילה לדבר עם התליין. מה זה? אני לא מבינה. מי שעוזר למלך, הלך, מסר את נפשו, הולכים אותו להרוג? הוא אומר, מה זה חלב כלבתה? אתם מבזים את המלך? אצלנו, הלוויה קוראים כלבתה. תבדקו. באמת, לקחו והצילו את המלך ממש. הצילו אותו. ואז לקחו אותו, חבקו אותו, השאירו אותו. האמרת להם הלשון, ראיתם? העיקר זה הלשון. הלשון היא קובעת הכל. היא מה מדברת? כך זה הולך. היא המלך של כל האיברים. הכל בפה, הכל בפה, בלשון. מוות וחיים ביד הלשון. הלשון יש לה יד. הלשון זה כמו יד. כמו היד הורגת, גם הלשון הורגת. ואם תגיד, אז היד היא הורגת רק בקרוב. גם הלשון הורגת בקרוב. לא, הלשון למרחקים היא הורגת. יש לה חרב חדה, חד שחוט לשונם, גם למרחקים. היה המרגלים שהם לא סתם הלכו בימים לא פשוטים. איך כתוב בתורה? בימים ימי ביקורי ענבים. אומר רב שמשון מאוסטרופוליה, ימי ביקורי ענבים, ימים שהסמ"ם שולט בהם. וזה הרמז, ביקורי ענבים. לפני אותיות ענבים, יש אותיות סמ"ם א' ל'. לפני עין, סמ"ך. אחר כך נון, לפני נון, מ'. הנה סמ"ם. לפני ב', א', הנה סמ"ם א'. לפני מ', ל', סמ"ם א', ל'. זה ענבים עם חירק, בדיוק. תראה מה זה. ימים פלא פלאות. שהסמ"ם שולט בהם. והם פחדו מאוד, המרגלים אמרו נלך שמה. מי יודע, איך נסתדר שם? מה עשה משה? נתן להם את המטה שלו. וגם מסר להם שמות הקודש. אם אתם מפחדים ממשהו, אתם במטה שלי, על המקום, הכל מסתדר. מזכיר שם הזה, ואז הם השתמשו בזה לא בדיוק לטובה. אבל כלב בן יפונה הלך לקברי האבות והתפלל שם. אומרים רבותינו, כלב בן יפונה הוא הגלגול של אליעזר עבד אברהם, והוא הגיע לשם והתפלל אצל אברהם אבינו, התפלל באבות וזכה לשמור את הפה, להינצל מלשון הרע. את יהושע בירך משה. כלב הוא הראשון שעשה זיארה, שהלך בחברון להתפלל על קברי האבות, שהשם יציל אותו. התפלל לקדוש ברוך הוא שינצל. אדם צריך גם תפילה, בשביל להינצל ולשמור צריך תפילה. כי הם לא סתם המרגלים, הם לקחו את הכל, הם דיברו על הארץ לא טוב, דיברו לשון הרע על ארץ ישראל, והם רצו לקחת, ברוך הבא, הם רצו לקחת, כן, הם לא למדו ממרים הנביאה, הם צריכים ללמוד ממרים הנביאה. והם לקחו, כלב הוא בעלה של מרים, כן, והם רצו לקחת את הפירות
מה הם אומרים? ארץ אוכלת יושביה, כל העם אשר ראינו בה אנשי מידות. גם שם ראינו את הענקים. פחד. אז הם רוצים להפחיד את עם ישראל. הם לא רוצים שהם יבואו לארץ ישראל. למה? הם לא יכולים להיות ראשים על עם ישראל. שהם נמצאים בארץ ישראל לא יהיו ראשים. רק במדבר היו. אז הם רצו גאווה, זה קשה מאוד. העיקר שהם מה עשו? תראה דבר פלא כתוב. והתחזקתם ולקחתם מפרי הארץ. והימים התחזקתם. למה צריך התחזקתם? אלא שהם באו לקחת נגיד את הרימון, את הערבים, נלחמו איתם. אמרו, אתם רוצים לקחת, להשתמש בנו ללשון הרע? אתם לא תיקחו. עשו מלחמה עם הרימון. והרימון אומר להם, אל תיגע בי בשום אופן. עשו איתם מלחמה. לכן בהתחזקתם וקחתם מפרי הארץ. לא סתם התחזקתם. כי הם עשו איתם מלחמה, זה לא פשוט. היה צריך. היה עשיר אחד, זה היה עכשיו בזמננו מעשה הזה. היה עשיר אחד בניו יורק, קראו לו רבי משה. עשיר מיליונר בניו יורק, שמו משה. והיה אחד הדברים שלו שזכה לשמור את הפה. זכה לשמור את הפה שלו מכל משמר. הזכות הזאת של שמירת הפה עמדה לו הרבה. הוא אומר, כשהיה הסכם אוסלו, אמרו לחברים שלו, בוא למרוקו, יש שם עסקים מאוד טובים. כמה אתה מיליונר? תכפיל ותשלש את כספך, בוא. עכשיו אמר לו, אני לא בא, מה אני צריך את זה? בסוף השתכנע, אמר לי אשתו שהוא רוצה לנסוע למרוקו. אשתו אומרת לו, אני לא נוח לי. מפחדת. בסוף אמר לה, תשמעי, כולם נוסעים, כולם חוזרים, כולם טוב. יש שם עסקים, תסתכלי כך וכך מספרים. באמת, יש שם, הוא נסע לשם, עשה עסקים טובים, השקיע. לפני שבא לסגור את העסקאות, היה צריך לחזור לניו יורק, לראות המצב בחשבונות שלו. לדבר עם הבנקים ולראות אם כדאי או לא. לפני שהוא סוגר ממש. אז הוא הלך לשדה התעופה במרוקו, קנה מקום בקומת עסקים. היה מפחיד אותו כשהוא חזר, ללכת לניו יורק, היה כולם ערבים, מפחיד. קטר, בטר, אוי ואבוי. אז הוא הלך לאיפה, הוא קנה כרטיס, איפה שהוא קנה, היה עלה לשבת. בא איזה שייח סעודי אחד, בקושי עולה את המדרגות, לא היה מקום. ראה את היהודי הזה, אומר, קום, תן לי לשבת. אתה יהוד, יאללה, וואלק, קום. הוא אומר, מה זה תקום? אני שילמתי כמו כולם. אומר, בסוף מחכים כולם, אבל אף אחד לא מתערב, מפחדים. גם הוא שייח גדול. וגם שוקל הרבה, מפחיד מאוד. אמר לו, אם אתה לא תקום, אני אשבור לך את כל העצמות. אתה פה יהודי לבד, רד מיד. לא היה לו ברירה, ירד, התקשר לאשתו. אמר לה, תראי, אני עליתי למטוס, אבל אני ירדתי בחזרה, יש לי איזה עניין, תדעי לך, אני לא עולה במטוס הזה, אני אעלה עוד מעט במטוס אחר, אני אודיע לך. המטוס בסוף הזה, היה בו תקלה, התרסק. כולם מתו. שומר פיבוס שונו, השם הציל אותו. נכון, התבייש בהתחלה, אבל אם היה נשאר במטוס, לא היה. כל מה שעושה הקדוש ברוך הוא, הכל לטובה. איך כתוב? מלכות פה, תורה שבעל פה. מי שהוא בעל על הפה שלו, זוכה לתורה. זוכה לגדולה. זה תורה שבעל פה. פה נפלאות. זה אמת. זהו, זה מה התפקידו של העולם, אדם בעולם הזה, יעשה עצמו כאילם. מחיצות. אתם יודעים שמשה רבנו,
אמר למרגלים, ומה הארץ השמנה היא עם רזה. שמנה אמרנו אותיות משנה, רזה אותיות זוהר. אם יעסוק אדם במשנה בזוהר יזכה להתגבר. משנה זה אותיות נשמה. מרגלים, מה הם אמרו? אפס אפם כעז הארץ, והערים בצורות גדולות מאוד. כל הכנענים, העמלקים, מה זה גבוהים, איזה וואו וואו, מה שהולך שמה. הם ידעו מה עשה הקדוש ברוך הוא. אומר, כל הכסף לא הרביעו את זה. כשברוך הוא אמר להם, אתם תעלו לארץ ישראל, ונתתי נגע צרעת בבית ארץ אחוזתכם. למה נתן נגע צרעת? שנשבור את הבתים. ואתם כשתשברו תראו מטמונים שלא חלמתם עליהם. אתם צדיקים, לא מדברים לשון הרע. אבל הם היו רשעים, אני רוצה הכל לתת לכם. אבל איך עם ישראל ייכנס לארץ? סוף סוף יש, מה עשה הקדוש ברוך הוא? כשעם ישראל באמת, אחרי 40 שנה, בא להיכנס לארץ, הם, כשברוך הוא המתין, שהם יבנו כל הבתים, הם הרסו את הבתים שלהם למעשה. הרסו את הכל. ועכשיו, הם אמרו, עכשיו יבוא עם ישראל ייכנס, למה אנחנו נותן להם בתים? אין להם מה זה. הרסו את כל הבתים, ובסוף ראו לא באים, חיכו שנה, שנתיים, 3, בנו להם בתים חדשים. מה זה בתים? וילות, בכל בית יש כספות, יש עניינים, עשו. עכשיו שיבוא עם ישראל, יהיה להם הכל יפה, אבל איך ייכנסו? כולם גבוהים, כולם אנשי מידות. מה עשה הקדוש ברוך הוא? העמיד על גדות הירדן צירעות, דבורים כאלה גדולים, וכל אחד יש לה יורקת רוק, הרוק שלה זה חץ, היה נכנס, הוא היה רודף, היה מתביית רק על גוי. יהודי הוא מריח, לא זה, הולך איפה יש, אני לא צחק, לא סתם אומר לכם, היה מתביית עליו, עושה אותו עפר, אפילו לא עפר. למה? איפה ישימו אותו אם ימות שמה? היה הקדוש ברוך הוא כן, מתעדה, עפר ואפר ברגע אחד, שולח לו חיצים ככה. למה? הם שומר את הפה. אז תראה הפה של הצירה, כשהוא שבר, אתם הייתם בעלים על הפה, אני אשלח לכם איזה צירה. לא צריך, תביאו מטוסים, תביאו מכונות עירייה, לא צריך, אני מסדר. שלח להם את הצירות, עמדו שם, וככה הקדוש ברוך הוא עשה. לא יחשוב אדם כוחי, הקדוש ברוך הוא הכל יכול לסדר, לא צריך אף אחד. מי שלומד תורה, מי שהולך בדרך השם,